איפה כולם? מי? תגידי, את לא שומעת רדיו? זרקו פה טילים? טילים? איפה את חיה? יש הוראה מדובר צהל לא לצאת מהבית. אני באתי לסדר פה כמה דברים ואני הולך. לכי גם את, אני כבר נועל. תגיד אה. אה. זה מסביר את הכל. מה זה מסביר, סרג'ו? תראה, אני אמנם למדתי 3 שנים רפואה, אבל אני לא הוסמכתי לרופא. הוסמכת, סרג'ו, תגיד. זה מה קוראים בשפה מדיצינה. אתה קיבלת זאת השם. Thank you.
make a smile for me. Lilian. ما اشتغلت ما تصرخت وكذا على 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 على
יצא בן השם. אבל תבין דבר אחד, המרתף שלי פה למטה, זה חור, אפין סטרלו, פה לא יעזור שום בנון, פה צריך רימון, ורימון עולה כסף, מי ישלם בנון?